אוקיי, מעולה. אז אנחנו לא נדבר היום על פלאש, נדבר על בעצם הרחבה של המצגת שעשיתי עבור ה-HTML5 פסט, שזה מצגת ב-HTML5 פסט, דיברתי על 4 טכנולוגיות תקשורת ב-HTML5, אז היה desktop notifications, post messaging, server side events ו... לא זוכר מה היה האחרון, וקוסט דומיין אג'אקס, זה קוסט, והיום אני אקח את זה לכיוון שהוא טיפה יותר סרבר אוריינטד, ואנחנו נדבר על 3 טכנולוגיות לתקשורת קליינט סרבר ב-HTML5. אוקיי, מעולה. אז, נושא ההרצאה, מתחיל בפרולוג. אנחנו מדברים על שליחת הודעות בין הדפדפן והשרת, וגם בין השרת והדפדפן, כי הסיפור הזה הוא דו-כיווני, HTTP, אתם יודעים, יש לנו תמיד request, יש לנו response, פעם אחת אנחנו מבקשים, פעם אחת אנחנו מקבלים, ולמרבה הצער, מ-2005 עד, בואו נגיד, תחילת 2011, ש-HTML5 נהיה באזוורד פופולרי גם במדינת היהודים, הסיפור הזה לא השתנה יותר מדי. יש לנו אג'קס. על בסיס אג'קס יש לנו כל מיני דברים שהם באו לעשות פתרונות לזה שאג'קס הוא לא קרוס דומיין, אז יש לנו JSON-P, יש לנו Forever iFrame, כשהתחילו לדבר על קומט אני חושב בסוף 2008-2009, אז נהיו כל מיני טכנולוגיות לונג פולינג, כמובן שהם לא עובדות טוב באקספלורר, בגלל שאקספלורר דפדפן קצת מאפן, אבל בתכלס אנחנו מדברים על אג'קס וריקווסטים רגילים. שההבדל הוא פשוט שאג'קס לא טוען את העמוד. מישהו מזהה את הלוגו? זה הלוגו של אייקס אמסטרדם, שהשמה נקראת הטכנולוגיה אג'קס. חומר ניקוי, מי שהמציא את אג'קס את מייקרוסופט, והמגבלות של אג'קס הן. אין לנו קרוס דומיין, אין לנו long-lived connection. הקטע של long-lived connection הוא בעייתי משני אופנים. פעם אחת, יש overhead של להחזיק קונקשן פתוח ב-HTTP. זה פרוטוקול שקצת מעמיס. השרת בימים של אפאצ'י, מי פה עובד עם אפאצ'י? רוב האנשים עובדים עם אפאצ'י, מעולה. כל מי שעובד עם אפאצ'י להתרכז בפינה הזאת. כל מי שעובד עם Nginx בפינה הזאת. אתה יודע, עניין של הרגלים. אפאצ'י פותח thread חדש או פרוסס חדש, תלוי בקונפיגורציה על כל HTTP קונקשן. זה עולה הרבה בריסורסים לשרת, זה לא מחזיק הרבה מים, והבעיה השנייה שאמרתי קודם, אינטרנט אקספלורר לא יודע להתמודד טוב עם אג'קס שפתוח להרבה זמן, הוא מתחרפן, הוא עושה ריסט לקונקשן אחרי 45 שניות, צריך לנהל את זה, יש כל מיני בעיות עם הסיפור הזה. הבעיה השלישית זה שאג'קס הוא קליינט אינישייטד, זאת אומרת, זה נכון שכל מי שאני מדבר עליו היום הוא ריקווסטים שבסופו של דבר הדפדפן זה שיוזם את הקונקשן, אבל אם אני אשווה את זה ל-Web Sockets, אז ב-Web Sockets השרת יכול לדחוף לדפדפן מידע, ב-Server Side Events הדפדפן בכלל לא יכול לדבר עם השרת. אג'קס זה משהו שהוא, החלטתי שאני עכשיו רוצה לשלוח משהו באג'קס לשרת, במקום לטעון את העמוד אני עושה את זה בצורה סינכרונית. אין לי משהו שהשרת יכול להגיב לדברים שקורים בו ולידע אותי, אני צריך תמיד לתשאל אותו. והמגבלה האחרונה זה שהוא מבוסס על HTTP עם כל האוברד הכיף והתענוג שיש באפאצ'י מהסיפור הזה, מי שעובד ב-Nginx עובד מזה פחות. לא ניכנס לפרוז ונקונס של HTTP כפרוטוקול, זאת העובדה. X דומיין הכוונה לקרוס דומיין, אני אשתמש במונח הזה הרבה, כל פעם שאתם רואים X דומיין הכוונה לקרוס דומיין, זאת אומרת ריקווסטים בין שני שמות מתחם שהם לא אותו דבר, לדוגמה מבלוג.זוהרה.com לדאטה.זוהרה.com, אפילו שהשם מתחם העיקרי הוא אותו שם מתחם, אג'קס לא יודע לעבוד בין שני סאב דומיינס, או כמובן ללכת לכל דומיין אחר, זאת אומרת אני לא יכול מהאתר שלי לעשות ריקווסט לטוויטר באג'קס ולשאול לטוויטר מה העניינים, מי צייץ היום עליי. פשוט בלתי אפשרי. אני לא יכול מאתר ויינט לבקש כל מיני דברים באתר אינטרנט. באג'קס. באג'קס. יש כל מיני פתרונות אחרים. אג'קס בהגדרה, בדיזיין, הוא לא קרוס דומיין. זאת אומרת, אז שמייקרוסופט תכננה אותו, הייתה מאוד מוטרדת לשיקולי אבטחה, בגלל שלאינטרנט אקספלורר יש בעיות אבטחה. הם כמובן מאשימים את כל התקנים שהם ממציאים, אנחנו נדבר על זה בקורס אחר כך עוד פעם,
קיצור, הם אמרו, אג'אקס לא יכול לחרוג בין דומיין, אתה צריך לפתוח, אתה יכול לתשאל ריסורסים רק שהם רק תחת שליטתך. אז אם אנחנו ממשיכים, העניין הוא שהיום אפליקציות קצת יותר מודרניות, יש לנו צרכים אחרים שאג'אקס לא יודע למנות בצורה טובה, ובתכלס אנחנו צריכים דרכים טיפה יותר טובות לדבר עם השרת, או לתקשר בין הדפדפן והשרת, כי זה מה שאנחנו בסוף עושים. אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים דברים שהם יהיו lightweight, זאת אומרת, בלי ה-overhead של HTTP. כשאני מדבר על overhead של HTTP, אז ה-overhead הוא, אני יוזם request לשרת, השרת ענה לי, פתח משהו, פתח thread worker connection, מה שזה לא יהיה. התשובה היא בערוץ תקשורת נפרד, זאת אומרת, יש לי ערוץ תקשורת אחד לשרת, אחד מהשרת לדפדפן, יש פה latency של התשובה, אם זה פעם ראשונה שאני פונה לריסורס, אז צריך לעשות לפעמים ריזולווינג לדומיין. יש כל מיני דברים שכאילו מעכבים טיפה את הריקווסט ב-HTTP. אני רוצה שזה יהיה קרוס דומיין, זאת אומרת, אני כן רוצה להיות מסוגל לתשאל דומיינים אחרים, אפילו שהם תחת שליטתי. דמיינו שיש לי שני סרוויסים, אחד נמצא בסאב דומיין X, השני נמצא בסאב דומיין Y, אני רוצה שהם יוכלו לדבר ביניהם אסינכרונית. אני רוצה שזה יהיה קרוס פלטפורם. כלומר, אני רוצה שזה יעבוד לי על כל הדפדפנים אותו דבר, אני עדיין חולם ואני אידיאליסט. אני רוצה שזה יעבוד לי גם על מובייל, גם על טאבלטים. זאת אומרת, אנחנו בעידן שאנחנו מבינים שאינטרנט אקספלורר הוא לא הדפדפן היחיד, וגם שפיירפוקס הוא לא הדפדפן היחיד. אנחנו מחפשים איזשהו מכנה משותף. אני רוצה להיות סוגל לעשות סטרימינג, קשור לקטע של קרוס פלטפורם. למי פה יש סמארטפון? למי אין סמארטפון בעצם? אוקיי. אתם שבו עם החבר'ה של האפאצ'י. כל מי שיצא לו קצת להשתמש בסמארטפונים, זה עניין נורא נפוץ, יש קטע של פוש, יש לי את האפליקציה טוויטר, אתה רוצה שטוויטר יעשה לך פוש נוטיפיקיישן? לא. אבל יש את העניין שאני כן רוצה לקבל דאטה סטרים אליי לאפליקציה. והדאטה סטרים הזה הוא מאוד מאוד חשוב. וכמו שאמרתי לפני שתי דקות, באג'קס זה אפשרי, זה נורא מעצבן לעשות את זה. אני רוצה שהיוזמה תגיע או מהשרת או מהדפדפן. זאת אומרת, אחרי שכבר פתחתי את הקונקשן, אני רוצה לאפשר לשרת לעשות פוש, או לחילופין לקבל. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא חד צדדי. והדבר האחרון, והוא מאוד מאוד חשוב, אני רוצה שזה יהיה מגניב. למה אני רוצה שזה יהיה מגניב? אני מאוד אוהב להרשים את החברים שלי, אני מאוד אוהב להרשים אנשים שאני פוגש ברחוב. חלק מכל העניין של תעשיית הווב זה להגיד לאנשים, כן, אנחנו עובדים ב-HTML5, יש לנו push notifications, אז מקדם הבאז, מקדם הוואו, גם דבר חשוב. ובתכלס, כשעבדתי על הדמו למצגת הזאת, בסוף גמרתי את הדמו, ואמרתי, וואי, זה היה ממש מגניב לעשות את זה. אז זה כיף, זה כאילו, זה אלמנט חשוב. שלושת המועמדים שלנו להיום, קורס, Cross Origin Resource Sharing, זה בעצם קרוס דומיין אג'קס. SSE, Server Side Events, או באגה פחות טכנולוגית, Server Push Notifications, ו-Web Sockets, או באגה המזרחית, הפרוטוקול הלא גמור. אנחנו הולכים לדבר על שלושת הקנדידטים האלה, ובניגוד ל... מעניינים. ובניגוד למצגת שלי ב-HTML5 Fest, החלטתי לא להכניס כמעט אף דוגמת קוד לתוך המצגת. אנחנו נעבור על התיאוריה, ואחר כך אנחנו נראה דוגמה חיה, ונסתכל קצת על קוד. יש את הקוד בגיטה, ואתם יכולים לשחק איתו. נראה לי שזה טיפה יותר אפקטיבי, וגם בגלל המגבלה של גוגל דוקס, זה פחות קרי שזה במצגת. אז מה זה קורס? קורס, קורס דומיין ריסורס שיירינג, זה בתכלס קורס דומיין אג'קס. זה אג'קס לכל דבר, חוץ מבאינטרנט אקספלורר כמובן, שבשביל להבין מה העניין עם כל הקרוס דומיין וזה, בואו רגע נעשה הפסקה, אני אשים את הדברים פה על השולחן. הבעיה עם אג'קס, גרסה אחת היא מאוד פשוטה. החליטו שמטעמי הבטחה אי אפשר לעשות בקשות בין שני שמות מתחם שונים, לצורך העניין סאב דומיין עכשיו לשם מתחם שונה. היו כל מיני התפלספויות, כן, אתם לא יכולים, ובלה בלה בלה, ומה פתאום, ואיך אני יודע שהקונקשן, הריסורס שאני פונה אליו, הוא מאובטח, וכו' וכו' וכו'. ובאג'קס אחד פתרו את זה בהגבלה. אמרו, כל עוד לך אין שליטה על הריסורס, אתה לא יכול לקרוא לו. שאלה,
זה לא אג'קס. זה לא אג'קס, נכון, אבל כאילו מבחינה טכנולוגית, כאילו למה זה לא חור אבטחה וזה כאילו חור אבטחה, אז כאילו זה לא עושה אותו פעולה בתכלס. לא, אתה יכול לעשות פוסטים עם אייפריים, ההבדל הוא מאוד פשוט. אג'קס, בניגוד לכל ה... סליחה על הביטוי, אבל זאת המילה הנכונה בעברית, הזניה של הביטוי הזה, שאני אומר אג'קס, אני לא מתכוון לקבוצה באמסטרדם, אני מתכוון לטכנולוגיה שקוראים לה XHR, שזה XML HTTP request, אוקיי? ואני עושה New XML HTTP request, זה מה שאני מתכוון. וזה לא יכול לעבוד קרוס דומיין. זה הכל. אפשר ב-iframing, אפשר ב-JSON P, אפשר עם Flash, אפשר עם Proxy, אפשר מלא דברים. אז בקורס, ב-Ajax 2, פתרו את הסיפור הזה בצורה מאוד פשוטה. אמרו, הסרבר הוא זה שמחליט על ה-access control, כלומר הסרבר הוא זה שמחליט על איזשהו הסדרי הבטחה, כלומר הוא אומר, האם לקליינט יש הרשאה לגשת לריסורס מסוים, הקליינט הוא זה שעושה את האנפורסינג. כלומר, הקליינט יתשאל את הסרבר ויגיד, סרבר, סרבר, האם מותר לי לפנות בקורס לריסורס הזה? הסרבר יגיד לו, כן, לא, אנחנו עוד רגע נראה בדיוק מה הוא אומר. ולפי זה, הדפדפן יחליט האם הוא מבצע את הבקשה או לא מבצע את הבקשה. מעבר לזה, הכל אותו דבר. זה ממש Ajax, עושים New XML HTTP Request, את כל הסדר פעולות בדיוק אותו דבר. ההבדל היחיד הוא אימפלמנטציה צד שרת או אימפלמנטציה של אקספלורר, כי מייקרוסופט עשו את האובייקט הזה טיפה אחרת. זה עיקרון שפלש עובד בו? אותו סוג של פתרון כמו שפלש עושה? לא, פלש משתמש באובייקט ריקווסט של פלש, ב-URL אובייקט, אני לא זוכר איך הוא נקרא. לפלש יש קרוס דומיין נקודה XML. בוא נגיד שהעיקרון הוא יחסית דומה, האימפלמנטציה של קורס נכונה אגב גם ל-Web Sockets וגם ל-Server Side Events. זאת אומרת, העניין שהשרת הוא זה שמגדיר, ראיתי עוד רגע על זה, הטכניקה שבה השרת הוא זה שאומר למי מותר ולמי אסור, והדפדפן הוא זה שבודק ומחליט מה לעשות, היא בעצם הטכניקה ש... שואי האומה החליטו להשתמש בה בשביל להסדיר את הסדרי האבטחה. נכון. אין שום דרך לעקוף את זה, מייקרוסופט בקטע הזה אוהבים להיות מיוחדים, אבל ההבדל הוא שבשביל לעשות קורס אובג'קט באקספלורר, שעובד מאקספלורר 8 ומעלה, אתה ממש, יש לך אובייקט אחר, זאת אומרת, זה לא שאתה עושה את האובייקט Ajax הרגיל, אתה צריך לעשות אובייקט קורס, שהוא נקרא X Domain. כן, אבל העניין הוא, זה העיקרים שלא מעביר ביו, אז אם יש את ה-API, אני יודע. זאת לא בעיה, זאת מגבלה שצריך להחליט אם היא מתאימה לך או לא. אוקיי, אז איך קורס עובד? הדבר הראשון שאנחנו יוצאים בקשת Ajax, ושוב אני חוזר, מבחינת התחביר בג'אבסקריפט זה Ajax לכל דבר, אני יוצר אובייקט, אני נותן לו את כל ההגדרות, ההבדל היחיד הוא שבמקום on-ready state יש לי אבנטים של פתיחה, שליחה, סגירה ו-error אני חושב, והדבר הראשון שדפדפן עושה הוא שולח משהו שנקרא pre-flight request, ה-request הוא HTTP אני חושב head request, והוא שולח אותה רק עם options, זאת אומרת ל-request end body, וה-request הזה שואל את השרת האם לדפדפן מותר לגשת ל-resource המסוים, זאת אומרת ל-URL המסוים, בשיטה המסוימת, זאת אומרת האם מותר לגשת ל-URL X ב-post, או ב-options, או ב-put, או ב-get, או ב-delete. הפריפלייט ריקווסט מקבל איזשהו קאשינג שהסרבר מחליט עליו. הסרבר יחזיר access control headers, עוד רגע נראה איך הם נראים, והקליינט יחליט האם הוא יכול לבצע את השליחה של הבקשה או להיחשל. וזה מה שהסרבר מחזיר. אז הדבר הראשון שהוא אומר,
זה access control על ה-origin, ו-access control על ה-origin זה URL. זה יכול להיות גם wildcard, זאת אומרת, אני יכול לשים פה כוכבית, אבל זה URL, זאת אומרת, אני אומר, מותר לגשת לריסורס מסוים על השרת שלי. הדבר השני זה access control על ה-methods, לאיזה HTTP methods אני מרשה לגשת לריסורס שאני מדבר עליו. אני יכול להגיד איזה extra headers אני יכול לשלוח עם הבקשה, לדוגמה, מי שעובד בפריימורק שדורש header של X requested width בשביל שהקונטרולר ידע האם ה-request הוא request Ajax, צריך להכניס פה את ה-header הזה. אם יש לכם custom headers שלכם, תכניסו את ה-headerים האלה פה. ה-header הבא הוא max age, שבעצם אומר לדפדפן לכמה זמן לעשות caching לכל ה-pre-flight, לכל התשובה הזו. וההדר האחרון הוא allow credential שחוץ מאינטרנט אקספלורר אומר האם לבקשה מותר לשלוח קוקיז או לא. זאת אומרת, האם אפשר להתחשב בקוקיז או לא. כל הסיפור הזה נשלח בסרבר, אוקיי? הדפדפן מקבל את זה, שומר את זה ומחליט מה לעשות עם הבקשה הראשונה עד הבקשה שחורגת מהזמן של הקש. עד פה שאלות? לא, נתתי פה סתם דוגמה, זה יכול להיות ויילדקארד. ברוב האימפלמנטציות הן כאלה שפשוט אין לך כוח להתעסק עם זה, אתה אומר סבבה, יש לי אפליקציה, היא תומכת בקורס, אני שם פה ויילדקארד וסוגר עניין. אז אם אתה שם ויילדקארד, אתה לא מתחושף את עצמך לכל הסכנות שבגללם אמרו את זה מהתחלה? כן, מצד אחד. מצד שני, אתה יכול להחליט מה אתה משרת באפליקציה הזאת. אתה משרת את כולם, שאתה עושה סרוויץ שאנשים אחרים עושים למטה. כן. כאילו זה לחלוטין מקובל. אין בעיה, אתה יכול לחסום, אתה יכול לפתוח, זה שיקול שלך. אני כבר לא זוכר, אבל הקטע הוא שבעצם הסיפור הזה יכול לחזור פר ריסורס. כלומר, אם יש לי ריסורס ל-URL X, בשרת אני אתפוס את הבקשה הזאת, ואני אוכל להחזיר עבור הריסורס הזה את ההדרים, ולהגיד מה מותר עבור הריסורס הזה לבקש. אוקיי? זה בעצם הדאטה שהשרת שומר והוא מחזיר לכל מי שפונה אליו. לא, הדפדפן שומר אותו. זה קליינט, זה לא סרבר. הדפדפן שומר את התשובה. ההדרים האלו זה HTTP הדר שהשרת מחזיר לדפדפן, הדפדפן שומר את התשובה. לא, הגדרות אבל האלה נמצאות בשרת, זה הגדרות של השרת. נכון. זה הטווח הפול, הדברים שהוא יכול לעשות השרת מבחינת קורס. כן, מבחינת קורס. אוקיי, אז כמה פוינטרים על קורס. הקליינט סייד קוד הוא כמעט אותו דבר כמו Ajax V1, למעט העניין של Ready State Change, שב-Ajax V1 עושים Ready State Change, בקורס עושים, יש לנו On Open, On, אני כבר לא זוכר, On Close, ויש עוד איזה On Error ו-On Load, תודה. אקספלורר הוא טיפה שונה, כמו שאמרו פה, אז אין עניין של קוקיס, זאת אומרת אי אפשר להעביר איזשהו סטייט בתוך הריקווסט, ויש שימוש באובייקט אחר בג'אווה סקריפט. עובד במובייל עם שפה, מה זה? אני יכול לשתות? עובד בכל הדפדפנים המודרניים, עוד רגע אנחנו נעשה רשימה. גם באופרה. כן, הנה זאת הרשימה, לכל מי שחייב לדעת עכשיו. אז פיירפוקס 3.5, חום 3, ספארי 4, איי 8 עם הוורסיה המיוחדת ואופרה 12. זה לפי האתר של אופרה, זה מאופרה 12, זאת אומרת ב-11.5 עדיין אין את זה. זה עובד עם טלפונים? כן. כאילו עם הדפדפן של אנדרואיד, הדפדפן של iOS? הדפדפן של אנדרואיד והדפדפן של iOS הם מבוססים על WebKit, אז זה עובד בהם. דפדפן של Windows 7 כנראה מבוסס על משהו שדומה לאקספלורר, אז לא בטוח אם זה עובד עליו. אוקיי. אז בעצם, למה הקורס טוב? כי אנחנו יכולים לשלוח קרוס דומיין Ajax לכל מקום שהסרבר מרשה. זאת אומרת, אם עכשיו אני נורא נחמד ופתחתי איזשהו סרבר שחושף לא יודע מה. את כל המצגות שעשיתי אי פעם בחיי והמצגות של ניר לקריאה, זאת אומרת אני יכול לפנות, לבקש מצגת ולקבל חזרת תשובה, וזה פתוח לעולם עם קורס, אתם תוכלו לפנות ולקבל את זה, לא תצטרכו לעשות שום האקים.
אין יותר קטע של שימוש בפלאש פרוקסי, לא צריך forever iframe. אפשר להשתמש ב-JSONP, יש חלק מהמקומות, בחלק מהמקומות זה אולי טיפה יותר נוח, זה תלוי ב-API, אבל גם, לא צריך, יש לנו Ajax שהוא קרוס דומיין. דיברנו על תמיכה, וגמרנו את קורס. שאלות על קורס? וואו, הייתי ממש ברור. זה לא משנה. אני האמת היא לא יודע. הרבה מאוד מהסרוויסים, נגיד הדמו שעשיתי ל-HTML5 היה מבוסס על הטוויטר סטרימינג API, אז מימשתי את כאילו, פניתי לסטרים הזה סרוויר סייד, לא פניתי אליו קליינט סייד. אני מניח שיש סרוויסים מודרניים היום שפתחו את זה. זאת אומרת, זה טכנולוגיה שבהשוואה לטכנולוגיות HTML5 אחרות, זו טכנולוגיה יחסית מאוד בשלה. כי היא נתמכת באקספלורר 8, שזה גרסה אחורה ממה שיש היום. אז סביר להניח שכן. ושוב, כמו כל דבר אחר, ככל שנשתמש בזה יותר, ככה זה יותר פופולרי, וככה יותר אנשים יתמכו בזה, ויהיו מודעים לזה וכו'. אני ממש לא יודע, האמת היא שאני לא עובד עם jQuery, אבל יש מטעמים לסיפור הזה, כאילו תכתוב קורס jQuery, בטוח תמצא מישהו שעשה את ה... מה זה? כן, כן. אוקיי. כל מה שצריך בשביל שהסיפור הזה יעבוד זה שטוויטר, לדוגמה, יפתחו ריסורס מסוים של ה-API שלהם עם ההדרים שראינו קודם. זה הכל. ברגע שהם עשו את זה, והם עשו את זה בווילד קארד, אז גמרנו. זה פתוח לעולם. או שהם עשו את זה רק עבורך בתור משתמש אקסטרה פרימיום פלטינום, אבל זה מה שנדרש. ובתכלס, אם אתם חושבים על זה, אז APIs ציבוריים שקיימים בכל מיני נותני שירותים גדולים, אפילו ל-URL shortening. אם יש שירות כמו ביטלי או whatever, שיש לו API ל-URL shortening שהוא client side enable, למה שלא יפתחו אותו בקורס? כאילו, אתה יודע, אתה תוכל להשתמש בו מהאתר שלך, אין שום סיכון, כי אם זה עובד server side, זאת אומרת, אם server side אתה יכול לעשות קריאות לשירות הזה, אז גם client side אתה אמור לצוגה לעשות את זה. טוב, אז בואו נדבר קצת על server side events, וכמובן שההצהרה הראשונה היא נכונה ורלוונטית. קורס ואג'קס מצוינים, אבל הם short-lived, כלומר, זה בדיוק העניין. אנחנו פותחים בקשה, מקבלים תשובה, סוגרים את הבקשה. יש לנו עוד שאלה, אנחנו צריכים לעבור את כל התהליך, כל הטיול הזה שכל פעם לעשות request, לחכות לרספונס. זה מתאים למודל מאוד מסוים של עבודה, הוא לא מתאים להכל. וכל מי שאי פעם היה צריך לממש comet solutions, כלומר משהו שיש לו long-lived connections, נתקל בבעיה הזאת, כי Ajax לא מתאים לזה. אז server-side events הם למעשה חצי דופלקס. מישהו לא יודע מה זה חצי דופלקס? אוקיי, אז HTTP הוא full דופלקס, זאת אומרת, אני אתן את זה לדוגמה שמלמדים בצבא. טלפון, שאני מדבר בטלפון, טלפון זה פול דופלקס. בטלפון אני יכול להעביר מידע ולקבל מידע, נכון? בניגוד למכשיר קשר שאני צריך, יש לי רק מצב אחד שבו אני מעביר ומצב אחד שבו אני מקבל. זאת אומרת, אני לא יכול לעשות את שניהם ביחד. אז Ajax, הקריאת HTTP הרגילה, היא פול דופלקס, כי יש לי קריאה ואני מקבל תשובה, זאת אומרת יש לי בקשה ותשובה על אותו life cycle. Server side events הם half duplex, כלומר זה שיטה,
לתקשורת או להעברת מידע, שבה רק צד אחד יכול להעביר מידע. במקרה הזה, זה עובד על גבי HTTP, זה עובד במוד של long polling, כלומר, יש לי קונקשן שנשאר פתוח, והסיפור הוא מאוד פשוט. אני עכשיו רוצה לעשות איזשהו שירות שמקבל הודעות מהשרת שלי. אני פותח HTTP connection לריסורס מסוים על השרת, זה עובד ב-HTTP רגיל, השרת עונה לי, מחזיק את הקונקשן פתוח, ודוחף לי לשם מידע. הדפדפן לא יכול לשלוח לשרת כלום. הדפדפן לא יכול לדבר עם השרת, ולכן זה half duplex ולא full duplex. והשרת יכול להעביר לי בסטרים הודעות טקסט, מה שקורה, מה שמעניין, אני יכול לטפל בהם בקליינט. מה הדפדפן זה לבין קומט? קומט זה בעצם איזשהו מונח גג למשפחה של טכנולוגיות, שמאפשרות לך לעשות תקשורת שמבוססת על long polling, שבה הדפדפן או הקליינט יוזם איזשהו קונקשן לסרבר ומחזיק את הקונקשן הזה פתוח יחסית להרבה זמן, והסרבר דוחף הודעות, אוקיי? בקומט, מה זה? זה תלוי כמה טוב עשית את האימפלמנטציה. אבל אם עשית את האימפלמנטציה טוב, יש גם ליברי שמאפשרים לך לעשות את זה, אז לא, הוא לא קופה. הבעיה היא שקומט לפני עידן HTML5 הוא משהו שיחסית קשה לממש, בגלל שהשונות בתמיכה, אפילו בלונג פולן שמבוסס על אג'קס, היא כל כך שונה, אפילו בין הדפדפנים המודרניים. זאת אומרת, באופרה אין on data event שהוא חלק מהפרוטוקול של אג'קס 1. שכל פעם שנוסף עוד סטרינג לסטרים של המידע, הדפדפן יורד את האירוע הזה. אופרה לא תומך בזה. בספארי יש איזושהי בעיה אחרת, באינטרנט אקספלורר זה באמת קופה והוא סוגר את הקונקשן, אם זה בלגן. אבל נחזור לשאלה המקורית, קומט זה פשוט אוסף טכנולוגיות ליצירת תקשורת, שהיא תקשורת ארוכת טווח, או תקשורת שחיה הרבה זמן, ערוץ תקשורת שחיה הרבה זמן, בין הדפדפן והשרת. אז כמה נקודות על Server Side Events. הנקודה הראשונה, Server Side Events עובדים על גבי HTTP רגיל. למה זה חשוב? זה חשוב בגלל ש-WebSockets לא עובדים על HTTP רגיל. WebSockets זה הנושא הבא שלנו. ועל מנת לממש Service של WebSockets, אתם צריכים לכתוב שרת שתומך ב-WebSockets, ואתם צריכים לוודא שה-Frontend Server שלכם גם כן יוכל להעביר את ה-Connection הזה כמו שצריך. Server Side Events לא, זה HTTP רגיל, זה סרוויס רגיל, אתם כותבים אותו בתוך הפרמורק שלכם, הכל בסדר, לא צריך להתאמץ, זה לא עבר, אתם עדיין יכולים לעשות פולבק שהוא לגמרי בקליינט לשיטות טיפה יותר מיושנות, כמו אג'קס רגיל או אייפרי, מה שאתם רוצים, וזה יעבוד, אתם לא צריכים להפריד את הקוד, אוקיי? ב-Server Side Events, השרת הוא זה ששולח מידע בפורמט של Data Stream לדפדפן, הדפדפן הוא רק רסיבר, והשרת יודע לספר לדפדפן לא סתם קרה משהו, זאת אומרת זה לא סתם טקסט, הוא גם יכול לשלוח לו custom events. אז יש לי את הפלין טקסט הרגיל שאני שולח hello world, אבל אני יכול לשלוח לדפדפן event זוהר, או Elvis has left the building, ככה אני אקרא לאבנט, וכל עוד יהיה לי ליסנר בדפדפן שיתפוס את האבנט הזה, אני אוכל לעשות איתו משהו. מה? Elvis is alive, בדיוק, גם טוב. הדפדפן הוא זה שמחליט על security restrictions, וכרגע אין cross domain, למרות שהסיפור הזה נמצא בדראפט, עדיין לא ממשו את זה. ברגע שהם ממשו cross domain request server side events, זה יעבוד בדיוק כמו בקורס. זאת אומרת, השרת יצטרך להחזיר את ההדרים, את access control headers, בדיוק אותם הדרים, בדיוק אותו סיפור, וככה זה יעבוד. כרגע זה עובד על ידי זה שבעצם באבנט הנדלרים שלי בדפדפן, אני יכול לראות מי שולח לי את המידע, ולבדוק שהוא באמת מגיע מהדומיין הנכון. אז למה צריך להיות לכם אכפת מ-Server Side Events? בסך הכל לא דיברתי להם הרבה, וזה נשמע דבר קצת מעוך, אני לא יודע. מה, אני לא יכול לדבר עם השרת, השרת יכול לדבר איתי. בעצם Server Side Events
הם, זה ממש סוג של low hanging fruit לכל מה שאתם צריכים בתחום הפוש סרוויסס. אתם צריכים היום פוש סרוויס למובייל, סרוויס אד אבנט is your friend. למה? כי יכול להיות שאותו סרוויס יהיה גם לווב. בווב תממשו אותו אולי טיפה אחרת, אם אתם ממש מתעקשים לתמוך באקספלורר, אבל יהיה לכם משהו שיחסית, בלי הרבה קוד ובלי הרבה מאמץ, אתם ממשים אותו בסרוור סייד, אני אראה לכם אחר כך איך זה עובד. זה מאוד קל וזה עובד מצוין. אז חלק מהדברים שכבר אמרתי, אתם לא צריכים לעשות פתרון סרוור סייד שהוא דדיקייטד, בגלל שזה עובד על גבי HTTP רגיל. נתמך על ידי כל הדפדפנים המודרניים חוץ מאקספלורר. יש לכם תמיד פולבק ל-old fashioned comments, זאת אומרת אתם במידה כן נדרשים לתמוך באקספלורר, אתם יכולים לכתוב פתרונות בקליינט סייד שעבדו עם אותו סרוויס. אוקיי? אין פה שום שינוי בסרוור. סרוור סייד אבנטס, שאלות? מעולה. טוב, עכשיו אנחנו כן, זה פוש. אבל אתה יכול להשתמש באג'קס רגיל כי לעשות את הקריאות בשביל לשמוע את התשובה. נכון. אתה יכול עדיין לדבר עם הסרבר באג'קס, אבל האבנטים הם רק בפוש. זה קל לעשות את החיבור הזה בתוך הצד שרת? ב-Node.js זה מאוד קל. אתה משנה את המהות של ההתנהגות באמצע שמורת. תודה. האמת היא שהדמו שהכנתי הוא דמו שמשלב server side events וweb sockets בשביל ההדגמה, זה מימוש שהוא בעולם האמיתי, היו מאוד כועסים עליהם, הייתי עושה אותו. ומה שקורה זה שמידע שמגיע מהconnection או מערוץ תקשורת של הweb sockets מעביר מידע לserver side events וזה נכנס לסטרים. כאילו, והדוגמה שעשיתי כתובה ב-Node.js, מאוד מאוד קל לעשות את זה. אוקיי, אז בעצם ווב סוקטס הם לכאורה גביע הקדוש של כל עניין התקשורת שרת לקוח, הם אסינכרונים, הם פול דופלקס, כלומר אפשר לשלוח הודעות מהשרת ללקוח ומהלקוח לשרת. הם נשמעים נורא מגניבים, היה עליהם מלא דיבורים, פיירפוקס 4 אמרו שהם לא תומכים בזה בגלל שיש איזה בעיות הבטחה, אפילו את זה עוד פעם בפיירפוקס 6. בקיצור, היה הרבה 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 אוויר מסביב לכל העניין הזה. אתמול ניסיתי לממש את זה. רבותיי, זה קצת בעיה. הפרוטוקול לא אפוי. יש איזה שלוש גרסאות של הפרוטוקול. 10, 75 ו-76. חרום 15 מממש את הפרוטוקול האחרון. הספריות, חוץ מסוקט איו, הספריות האחרות ל-Node.js לא ממשות את הפרוטוקול, ואז זה נשבר. בלגן. זה טכנולוגיה מגניבה ומדהימה, אבל תהיו מודעים לזה שהסרבר סייד שלה הוא טיפה בעייתי. אז ככה, מה זה הסיפור הזה? הסיפור הזה זה בעצם ערוץ תקשורת דו-כיווני, שמאפשר לנו long-lived connections. הוא לא עובד על גבי HTTP, יש לו פרוטוקול משלו, ולכן הוא לא... מה? מה השם של הפרוטוקול? זה לא... Web Sockets. זה לא TCP. מה זה? לא TCP. הוא מושתת על גבי TCP כמו ש-HTTP מושתת על גבי TCP לדעתי. אני לא מומחה לשתות, אני לא יכול לדעת. הוא בא מ-RTCP? הוא TCP, הוא TCP? זה מזל שאתה פה. לא, פשוט נתקלנו איתו גם. זה שאלה מעניין. הוא TCP, אתה יכול לעבוד גם בצורה של UDP, אבל בצורה טובה שונה, ואתה לא עובד בסדר. זה אומר שיש לו UDP? לא, אתה עושה את זה בצורה אחרת, אתה לא יודע מזה. לא ניקח לספור, לא ניקח חזור אחרי זה, אבל אתה יכול ל-UDP, אבל הוא סוקט בעיקרון, הוא TCP. בגלל שהוא לא עובד על HTTP, זה בעצם סוקט, אז אין את כל הטיול הזה של request ו-response, זאת אומרת, זה ערוץ תקשורת אחד. מה שאומר גם שיש פחות עומס על השרת, אוקיי? השרת, זה לא שהוא מחזיק connection פתוח ל-request ואחר כך עושה עוד משהו ל-response, יש רק ערוץ תקשורת אחד. וכמו שאמרתי כבר כמה פעמים במהלך ההרצאה, הוא דורש מימוש server side ייחודי, זאת אומרת, אתם צריכים משהו בסרבר שיודע לממש את הפרוטוקול הזה. אני חייב להגיד גם שבאופן עקרוני TCP דורש יותר משאבי שרת, באופן כללי. כמו כל מתכנתי הרובי והרובי און ריילס בעולם, אני יוצא מנקודת הנחה ששרתים זה דבר מאוד זול. אוקיי. בסדר. הנחה. על הסקל של הרוח. לא, האמת היא שלא התכוונתי... לא, בסדר, זה הנחה מקובלת, לא...
פשוט המגבלה שלי זה שלמרות שאני יודע גם שרתים וגם לינוקס ומקשקושים עניינים, אני מתכנת פרונט-אנד. כאילו בסוף מה שמעניין אותי זה לכתוב את הקוד JavaScript, אז אני פחות מבין בזה. אני לא יכול לענות לך בצורה מספיק מהימנה על ההערות האלו, לצערי. טוב, אז שלא כמו קורס וסרבר סייד אבנטס, בווב סוקטס ההבטחה היא לחלוטין בצד של השרת, כשבעצם מה שקורה זה שהשרת יודע לעשות איזושהי בדיקה במהלך הריקווסט ולהחליט האם האוריג'ין שמבקש את הבקשה מותר לו לדבר עם הריסורס או לא, ויש מעבר ל-deny by origin, יש גם confirm by handshake. בעצם ברגע שהאוריג'ין הוא אוריג'ין שמותר לו לדבר עם השרת, אז השרת והדפדפה לוחצים ידיים, שותים לחיים, ואז הם יכולים לדבר. למה צריך להיות אכפת לכם מכל הסיפור הזה? אז דבר ראשון, ברגע שאמרתם למישהו Web Sockets, נגיד אם יש לכם אחר פגישה עם מייקל אייזנברג ואתם מדברים על Web Sockets, והאדם בטוח ישמח. זה נשמע מאוד מודרני, אוקיי? למרות שגם Server Side Events. וכמו שאמרתי, זה באמת, זה הפתרון המלא. הוא יודע לעשות גם מה שקורס יודע לעשות, הוא יודע לעשות גם מה ש-Server Side Events יודעים לעשות. ואם אתם צריכים משהו שהוא קומט, דו-כיווני, צ'אט, מולטיפלייר, גיימס וכולי, Web Sockets is your friend. והגישה היותר כללית היא להגיד שבעצם כל סנאריו אתם צריכים משהו שהוא long live, שהוא two-way, אז Web Sockets הוא הפתרון הנכון, בגלל שהסרבר סייד אבנטס הוא לא two-way, וקורס הוא לא long live. את הפיסת מידע הזאת לקחתי מ-HTML5 Rock, שאני חושב, שבעצם העומס על השרת הוא חצי, בגלל שאין לנו separate request response, אלא רק ערוץ תקשורת אחד, וזה חשוב. חידדתי server side implementation מיוחד ל-Web Sockets, כלומר אם אתם צריכים fallback ל-HTTP כי אתם נדרשים לתמוך ב-Explorer, אתם צריכים לעשות שני סרוויסים שונים. אין Web Sockets ב-Explorer? אין את זה בכלל? אני לא יודע מה לגבי אקספלורר 10, באקספלורר 9 אין את זה. פשוט אין. תודה. יש פתרון של פתרון ביניים שבעצם קוראים לו סוקט איו. סוקט איו זה ספריית Node.js עם JavaScript שרץ בדפדפן, שמממש את כל הסטאק, ואז הוא קרוס פלטפורם, ולא צריך לדאוג במה הדפדפן תומך. הוא יודע לעבוד גם, יש לו פולבקים לפלאש וכו'. האנדרליין שלו, אבל זה HTTP בסופו של דבר. אבל הוא עובד על HTTP. כן. טוב, סוקט היו לדעתי עובד על HTTP בסוף, אני לא בטוח ב-100%. אז יש לנו פה טבלה חביבה של מה כל טכנולוגיה ושלושת הטכנולוגיות יודעת לעשות. אז קורס הוא כן קרוס דומיין, הוא כן פול דופלקס, הוא לא לונג ליב, והוא מתאים לכל קרוס דומיין אסינקרונוס ריקווסט. סרבר סייד עדיין לא קרוס דומיין, איננו פול דופלקס, הוא כן לונג ליב, והוא מתאים לפוש נוטיפיקיישנס. Web Sockets הוא כן קרוס דומיין, הוא כן פול דופלקס, הוא כן לונג ליב, מתאים לדוגמה לצ'אט מולטי יוזר ריל טיים אפס. מה זה? עדיין לא בשל. לפני שנראה את הדמו, אז אני מבקש תמיד מהסטודנטים שלי, תוציאו עכשיו פלאפונים, תצלמו את השקופית על המסך, או גיטאב זוהר ערד, לדמו קוראים יאפר. בגיטאב שלי יש גם דמו שנקרא HTML5 SSE, שזה האפליקציה שהראיתי ב-HTML5 DevFest, שזה אפליקציה ל-Server Side Events. מה זה? אתה צודק, מהמצגת הבאה. אני פשוט לא יודע אם הדברים האלה עובדים על Mac. זה מעניין. כל מי שבמק פה עם האפאצ'י זה... טוב, אז אחרי שסיימתם לצלם, בואו נראה מצגת, בואו נראה דמו, סליחה, ובשביל לראות דמו אנחנו נתחיל קודם ממה זה יודע לעשות, ואחר כך אנחנו נראה איך זה בנוי. אז האפליקציה שכתבתי, אפליקציה שקוראים לה יאפר, כתובה ב-Node.js, וזה סתם אפליקציית צ'אט. אז נקרא פה לזוהר.
עבדתי מאוד קשה על האפקט הזה. עכשיו שימו לב, רגע. זה מדהים, גם רוני וגם זוהר בצ'אט, אז היי זוהר. שימו לב שהשתמשתי פה בקאסטום פונט, וכמובן... הנה, נשים את זה חלון ליד חלון, אופס. מה זה? רגע, אני אגיד לך. רגע, בואו באמת נשים את זה צד ליד צד. הולה, הנה אתם רואים, זה עובד, זה סינכרוני, זה מזהה את היוזרים, זה נורא מגניב. מה שיש פה זה את הדברים הבאים. יש פה צ'אט סרוויס שעובד בווב סוקטס, כלומר כל אחד מהקליינטים שמתחברים לאפליקציה הזאת פותח ברגע שהוא עושה סיין אין עם הסקרין ניים שלו, אז בעצם נפתח ערוץ תקשורת בווב סוקטס. ערוץ תקשורת הזה אחראי לסנכרן את הצ'אט. כלומר, הוא מקבל את מה שיש פה ושולח אותו ומסנכן את זה לכל היוזרים שמחוברים לצ'אט. זה דבר אחד, וזה מימוש של ווב סוקטס. הנה, הוא נכנס. הקטע של היוזרים, זאת אומרת, רשימת היוזרים שמחוברים לצ'אט, היא בסרבר סייד אבנטס. נכון שבפועל זה היה צריך להיות הכל בווב סוקטס, אין טעם להפריד את זה, אבל בשביל להמחיש את ההבדל בין ווב סוקטס לסרבר סייד אבנטס, דמיינו מצב שבו יש לנו אירוע של join או של sign in, ויש לנו אירוע של leave או של sign out, וזה אירוע שהוא חד-כיווני, זאת אומרת, הסרבר בעצם יעדכן את הקליינט לגבי משהו שקרה בדומיין של האפליקציה. אז הסיפור הזה יותר מתאים שהוא יעבוד בסרבר סייד אבנטס, כי אני לא צריך בעצם לספר לשרת כלום, השרת רק נותן לי push notification לגבי משהו שקרה. אני אפילו יוכיח לכם את זה, בזה שאני עכשיו אעשה רילוד לעמוד, ותראו שזוהר עזב את הצ'אט, אוקיי? ברגע שהקונקשן שלי נסגר, שרת יודע לשלוח סרבר סייד אבנט, שמעדכן את כל היוזרים שמחוברים לצ'אט, שמישהו עשה בעצם לוגאוט. שאלות עד לפה? חוץ מלמה? איזה לבסוקות השתמשת? בדדיקייטד, באינליין? השתמשתי בספרייה, בפקאג' לנוד שנקרא ווב סוקטס. אוקיי, לא, יש כמה סוגים של ווב סוקטס. והסיבה שהשתמשתי בו הייתה בגלל שהוא אפשר לי לכתוב מימוש סרבר סייד שעובד על גבי אקספרס, שזה הפרמורק שבו השתמשתי. והוא כאילו לא הפריע לי, הוא לא נתן לי קוד ג'אווה סקריפט, רציתי לכתוב את ג'אווה סקריפט לבד, הוא רק היה ווב סוקטס. אני אעשה כאילו הבנתי. אתה איש רע. זה סתם מצפק. טוב, בעיקרון לווב סוקטים יש ווב סוקט אחד שנקרא Dedicated Web Socket, שאתה יכול לחלוק שכמה... אם אתה פונה לאותו ווב סוקט מאותו דומיין, אז כולם יכולים להשתמש בווב סוקט אחד. זה כמו דומיין סינגלטון. ווב סינגלטון זה ווב חופשי יחיד. אז יש רק אחד במערכת. שזה נשמע מגניב. ולא שאלתי, יש אינליין וורקר, Dedicated, ו-shared worker. אז זה dedicated web socket. כאילו יש פה web socket לכל קליינט שמתחבר לצ'אט. אוקיי, אז בואו נתחיל מאיזה קטע שזה JavaScript. כולם מבינים JavaScript, נכון? אז אני אעשה רגע איזושהי הקדמה. הסיפור הזה כתוב באמצעות framework שנקרא Express. זה framework ל-Node.js. הוא MVC, נקרא לו MVC micro framework. הוא מאוד מזכיר את סינטרה. את פלאסק, בעצם זה סינגל פייל ווב אפליקיישן, ואחד הדברים שאקספרס מאפשר לי לעשות זה לעשות איזשהו מידל ווב שאני יכול להשתמש בו במהלך החיים של האפליקציה. אז פה כתבתי מידל ווב מאוד פשוט, עשיתי קופי פייסט לאיזושהי שאלה מסטאק אוברפלו והכנסתי תמיכה
לקורס, לקורס origin resource sharing. שימו לב שכל מה שאני עושה, אני עושה response.header ונותן את כל ה-access control headers שדיברתי עליהם בחלק של קורס, וה-next הזה בעצם יקרא ל-middleware הבא של של אקספרס. ואז מה שקורה הוא שברגע שהפעלתי את ה-middleware הזה, כל request לאפליקציה שלי שינסה לעשות pre-flight request, כלומר ינסה לעשות cross-domain AJAX, יפעיל את הסיפור הזה, יקבל את ההדרים ויוכל להמשיך בדרכו. זה עושה enable ל-cross-domain AJAX ב-Node.js מבוסס אקספרס. עכשיו יש פה הרבה מאוד קוד לא חשוב, ובפועל מה שיש פה שהוא יותר חשוב זה ככה. אוקיי, אז יש לי פה עכשיו WebSocket Server. ה-WebSocket Server הזה הוא תודות לנוד מודול שנקרא WebSocket. WebSocket. מאפשר לי לפתוח WebSocket Server חדש שמקבל mount לאפליקציה הרגילה שלי. זאת אומרת, אם האפליקציה שלי רצה עכשיו ה-Localhost 3000, אז ה-WebSocket ירוץ גם ה-Localhost 3000, פשוט בפרוטוקול WebSocket ולא HTTP. מבחינה הזאת זה די נוח, ואנחנו נראה מה ההבדל בין WebSockets ובין Server Side Events כאן. צורה הבאה, בעצם יש לי קונקשן, הקונקשן הזה, כאן אני עושה בעצם את האותנטיקציה, חלק מהאותנטיקציה בזה שאני אומר שיש רק איזשהו סטרינג אחד שיכול לדבר עם הסרוויס שלי, ו... אני עושה event handling לאירוע message שיש לי על ה-WebSocket connection. המסאג' מגיע ואני צריך להתחיל לעשות לו parsing. אני צריך, במקרה הזה החלטתי שאני שולח רק JSON strings, אז אני עושה JSON parse למסאג' ואני בודק מה יש לי בפנים ואני מפעיל כל מיני לוגיקות, אני לא אדבר אתכם בכל הלוגיקות צד שרת. בפועל מה שקורה פה ברגע שה-WebSocket connection נפתח, אני שולח לאפליקציה, לסרבר סייד, את ה-Session ID שנוצר לי, וה-Session ID הזה נשמר יחד עם ה-WebSocket Connection, על מנת שבעתיד אני אוכל להשתמש בו, ובמידה, ועכשיו אני מקבל הודעה שהיא לא הודעה של התחלת סשן, אז מה שקורה זה, נקרא את השורה הזאת, השורה הזאת היא בעצם, תיקח את ההודעה ותשלח אותה לכל ה-WebSocket Connection שקיימים לי באפליקציה. שוב, לא מאוד חשוב. מה שחשוב לראות פה זה שהטיפול בצד השרת ובגלל זה גם בצד הלקוח ל-WebSockets הוא שונה מ-Server Side Event שעוד רגע נסתכל עליהם, בזה שיש לי string, אני צריך לטפל בסטרינג, לבדוק מה יש בו, בהנחה ואני רוצה לטפל בסוגים שונים של הודעות. ב-Server Side Events אני לא צריך לעשות את זה. שנייה, בואו נראה איפה Server Side Event שלנו. Server Side Events אני עושה משהו אחר. Server Side Events בעצם אני עושה קונקשן שאני אראה לכם איך הוא נפתח, רק שנייה. אני עושה קונקשן שנשאר פתוח, ה-content type שלו הוא text event stream, ואז הדפדפן יודע שזה בעצם stream של text. אני מבטל את הקש קונטרול ואני אומר שאני רוצה שהקונקשן הזה יהיה עלייב, קיפ עלייב. עשיתי את זה, הדפדפן ברגע שהוא יזם את הבקשה לשרת, יחזיק את הקונקשן פתוח עד שהקונקשן יסגר. ואז כל מה שנותר לי לעשות בסרבר סייד זה לדחוף סטרינגים לדפדפן. אז אני עושה response write, בעצם אני כותב עכשיו סטרינגים לתוך הסטרינג, ושימו לב לתחביר, אני כותב event נקודותיים, במקרה הזה יש לי event של, אני קראתי לו added, היוזר נוסף למערכת, ואני נותן לו data, הכל בסטרינגים. יש לי פה עוד event של remove, במקרה שהיוזר ירד, או יצא מהמערכת, ואני כותב event שקוראים לו remove, ושוב, string של JSON. אתם צריכים טקסט יותר גדול?
ההבחנה היא בין זה ובין WebSockets מאוד פשוטה. בסרבר סייד אבנטס, הסרבר יכול לספר לקליינט באמצעות התחביר של event נקודותיים, שם event, data נקודותיים, data על האבנט, דברים שקרו על השרת בצורה שהיא מיוחדת. כלומר, יש לי אימפלמנטציה גנרית ויש לי טיפול מיוחד באירועים של sign in, sign out, failure, כל מה שאתם חושבים עליו, אתם יכולים לספר לשרת באמצעות האבנטים האלה. לא, זה, אתה ב-SSC... אפשר לממש את זה בצורה שאתה ממש אתה. אבל אין אפשרות לקחת איזשהו פרוטוקול קיים, להשתמש בספרייה קיימת, ואז להימנע מכל הדרכים האלה? תראה, SSC מבחינת הסרבר סייד שלו, זה מימוש שבסופו של דבר אתה צריך לכתוב טקסט. מבחינת הקליינט, אין שום סיבה. אתה, בעצם הרעיון, יכול שאני לא מבין את השאלה. נכון, אני מדבר על סטאק מעל... אפשר לך בעצם לקחת פרוטוקול מובנה קיים, בלי שתצטרך לממש אותו. מה שאתה עשית עכשיו זה בעצם ממש לאיזשהו פרוטוקול אדרוק, שימש אותו. אני לא יודע. אני, לא רק שאני לא יודע, מאוד קשה לי לראות את הצורך בזה, כי בעצם מה שיש לי פה זה בעצם string output שאני יכול להחליט שאני משתמש בחלק הזה. זאת אומרת, אני משתמש באבנטים, ואני גם יכול סתם לדחוף טקסט החוצה. זה לא משנה. ל-SSE יש פרוטוקול מוסכם של התחביר. זאת אומרת, מה אתה יכול להעביר לדפדפן בשביל שהדפדפן יבין מה לעשות. זה אני שולח מהשרת לדפדפן. כן. מה זה? זה לא HTTP. זה Server Side Events. יש לי ריקווסט, הגיע ריקווסט לשרת, עכשיו השרת מחזיק את הריספונס פתוח, אוקיי? האבנט נקודה added בקליינט, אני יכול לעשות על האבנט סורס שלי, שזה האובייקט של סרבר סייד אבנטס, אני יכול לעשות אבנט ליסנר ל-added. בודי, זה סטרים, זה סטרים של טקסט, זה בבודי, זה ריספונס. כן, ריספונס רייט, כמו ב-ASP. זה אחד מתחת לשני, אוקיי, שנייה. יש לי עכשיו במקום מודל HTTP request response רגיל, יש לי מודל של סטרים. יש לי קונקשן פתוח, יש לי צינור מים פתוח ואני כל הזמן מזרים מים. אז הוא כותב צ'אנק, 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 צ'אנק. פשוט מאוד. אוקיי, זה כל פעם צ'אנקה של מידע שעוברת פנימה. כל פעם זה HTTP. לא. זה HTTP response 1 פתוח פר דפדפן. בגלל שהוא פתוח, אז אני יכול עכשיו לעשות סטרים של צ'אנקים של מידע לתוך הריספונס. יש לך קונקשן שיש לו קיפ אליי. פתחת אותו, הוא לא נסגר. מה זה? כן? אוקיי, נראה לי שאייל עושה סימנים של די כבר. אני חושב שאת עוד רבע שעה, אבל זה נכון. אז בשביל כל מי שצריך נורא ללכת לשירותים, נעשה את החלק של הקליינט סייד מאוד זריז. אז שימו לב. שיש לי פה עכשיו, הנה ה-Server Side Events בדפדפן, יש לי New Event Source, אני נותן לו את ה-Resource שהסרבר חשף לו, ואני יכול לעשות לו Event Listenerים. ה-Event Listenerים הרלוונטיים הם בעצם Event Listener של Added ו-Removed, אוקיי? זה ה-Custom Server Side Event שלי. ואז כל פעם שהסרבר ישלח את הצ'אנקות הרלוונטיות, הדפדפן ידע לטפל במידע הזה בצורה שהחלטתי, וזריז לפני שאנחנו הולכים, המימוש של WebSockets. אז האמת היא שמה שחשוב ב-WebSockets
זה... רגע, זה ברח טיפה. זה השורה הזאת. New window web socket or mouse web socket, בגלל שמוזילה עדיין לא הכניסו את זה לתקן הרשמי שלהם, אז יש איזה פרפיקס, נותן את ה-URL, ואחרי שפתחתי את ה-connection, אז אני יכול לטפל בו, אני בעצם עובד על ה-connection, יש לי אירוע של on-open, וברגע שהתבצע האותנטיקציה וה-handshake וה-connection הזה מוכן, אני יכול לעשות פשוט connection.send ולשלוח הודעות ל-connection. מצד שני, אני יכול לעשות connection עד event listener למסאג', לאירוע של מסאג', ולטפל בהודעות שמגיעות מאלף דיפן. בגלל שנראה לי שאתם פה מתים כבר, שאלות אחרונות בדנבר לפני ש... העסק הזה לא עובד באקספלורר, בגלל שזה אירוע של W3C, הרשיתי לעצמי לא לתמוך באקספלורר. המקום היחיד שאתה יכול שלא. לא, האמת היא שפשוט אין סרוויס עד אבנס באקספלורר, והיה לי חשוב... מה זה אקספלורר? אקספלורר, מה? אקספלורר זה התוכנה בווינדוס שאתה מסתכל על הקבצים, סייר הקבצים. סייר הקבצים. זהו, חברים, תודה רבה על הסבלנות.